יש פה צלית שקבוצה של ילדים, קבוצה של ילדים בכיתה ד', הם יצרו לנו 6 טליתות. כל טלית אנחנו נעביר אותם לילדי הגן שלנו, ובגלל שזה עשוי מילדים, הם עשו את זה בניו יורק, בעיר הגדולה בארצות הברית, ניו יורק סיטי, במקום, בית כנסת שקוראים לזה סנטרל סנגל. אנחנו נקשור את הציצית כדי שזה יהיה, אבל זאת הסיבה שאני פה, ללמד אתכם איך לעשות את זה, ואנחנו נעשה את זה בשתי צורות. יש מנהג ספרדי ויש מנהג אשכנזי. יש לנו 6 טליתות, ואנחנו נעשה 3 טליתות במנהג ספרדי, 3 טליתות במנהג אשכנזי. אני רוצה שתראו איך הילדים הצעירים האלו, הם כתבו עברית, את הברכה של הטלית. בואו אנחנו נקרא את זה. ברוך אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. כדי שהברכה הזאת היא לא תהיה ברכה לבטלה, אנחנו צריכים לקשור את הציצית. זה לשחרר את החלק הזה. אתם רואים את החלק שמלפפים מסביב? צריכים לשחרר את זה. ארוכים להפריד מזה? 4, כן. 4 ארוכים להפריד מהאחרים. יש לך את 4 ארוכים? הנה, זה ארוך. זה היה טוב. פשוט משכים את זה, המוטיזה שלו. תוזיק את הארבעה האלה, תוזיק את אלה. יופי, אדם. מצוין. זאת אומרת, צריך 4 קבוצות. כל קבוצה יש 1 ארוך ו3 קצרים. בסדר? טלית? אתה מעדיף? לא נשמע את ההסבר. למה עדיף? טלית? טלית? החוטים הקצרים שהם יהיו בערך שווה בשווה, ואז לעשות קשר. זאת אומרת, לולאה אחת, ואז עוד פעם. מאיפה אני יודע מה זה הקצר ומה זה הארוך? אני באה לעזור. לא רוצה לקפל את זה, אתה רוצה לעשות, התחלת יופי. רגע, אני רוצה יותר. לא רוצה לתפוס את הבעל, או הם דווקא, יש לך גימור פה טוב. תחזיק פה, תחזיק פה. 2 קצרים, מה לעשות איתם? ואני קושרת ככה. ככה, מה לעשות? יופי, ככה, מצוין. כל החוטים הקצרים, ועם הארוך, ללפף מסביב לקבוצה של הקצרים. אתם האשכנזים רוצים ללפף 7 פעמים. הספרדים 10 פעם בבקשה. לוקחים אחד מהאשכנזים? האשכנזים עושים 10? לא, האשכנזים 7, ספרדים 10. בליפוף זה בין הקשר הראשון לשני. כשאתם מגיעים לליפוף השביעי, עושים עוד פעם קשר של סבתא, כמו שעשיתם בהתחלה. ומה הספרדים מכתיבים? יוד ה' ו' ה'. כי זה 10 ליפופים בהתחלה, זה שווה יוד. מה, כמה ניפופים עשית בקשר השני? כמה? 13? 5. נכון, 5. ועכשיו עשינו 6. יוד, ה, וו, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? 5. יפה. אני רוצה שתזכרו איך הטלית שלכם נראית. איך היא נראית שאפשר להמשיך לעבוד על זה שבוע הבא. זה ככה? לי כתוב. יש לי פה מתנות. אחת לגן יפה. ואחד לגן תינה, וכדי להעביר את המתנות האלו אליכם, אני אצטרך נציג אחד ונציגה אחת. אנחנו באמת חוגגים את הירח החדש, שכמו בננה בשמיים בשלב זה, הוא ממש ממש קטן, אבל הוא יגדל. אתם רואים פה שיש לנו גלר, הפמות הזה זה מיוחד, שיש הרבה יריחים וכוכבים להזכיר לנו את ראש החודש. ראש חודש סיוון עלינו ועל כל ישראל לטובה מגיע ביום ראשון. חודש עלינו את החודש לטובה ולברכה. חודש עלינו את החודש לטובה ולברכה. לטובה ולברכה. לטובה אנחנו שמים טלית על הכתפיים שלנו, אנחנו רואים את הציצית. והציצית
מזכירים לנו את כל החוטים וכל הקשרים והליקופים, הם מזכירים לנו את כל המצוות. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו. במצוותיו. וציוונו. וציוונו. להתעטף. להתעטף. בציצית. תראו איזה יופי הטלית עם דגל ישראל, כל הילדים הם ציירו לבד על הטלית של נשי, הילדים בארצות הברית, הילדים בארצות הברית.